דיברנו עליו, דיברנו, אחד הצמחים שאני אכניס ראשון לגינה שלי, הנה, המרווה אינדיגו, המרווה צמח מדהים, שאני מדבר פה תוך כדי, מעופפים רצים סביבי, דבורים פה נמצאים מעליי, פשוט תענוג לזמזום הזה, אני כל כך מאוהב בזמזום הזה. אנחנו אוהבים את הצמחים האלה שמזמינים את כל המעופפים הטובים האלה, את הדבורים אלינו. חבר'ה, אנחנו לא עושים גינה רק בשבילנו, כבר הבנו את זה, נכון? אנחנו עושים גינה בשביל כולם. לא רק שאנחנו נהנה, שכולם ייהנו, האורחים שלנו, המעופפים מסביבנו, כל היצורים והחיות, נעשיר גם את האדמה דרך הצמחים האלה. המרווה אינדיגו, צמח פנטסטי, יפהפה, ירוק, חזק, בסוף הפריחה, בסוף החורף נותנים לו גיזום קל, ואז הוא עולה בכיף את הפריחות הישנות האלה, היפות הישנות, רק עכשיו התחילו, כשהן מתייבשות מורידים את כל עמוד התפרחת הישן, והוא מוציא גל נוסף, פורח במהלך כל השנה, בגלים, כל הזמן מוציא לנו עוד תפרחות כאלה. תראו איזה גודל של תפרחת, פשוט יפהפה. מרווה אינדיגו, ירוק עד, חזק, שמש מלאה, גם חצי צל, בתוך הדנית, גם באדמה, כמובן, לכו עליו.